עצמנו. זה עם ישראל. הכוחות שלו, העוצמות שלו, האמונה העצומה בהמשכיות. טוב, ערב טוב לכולם. אני אשמח לחלק את השיחה בינינו לשלושה חלקים. חלק ראשון, אני אספר קצת פרטים שאולי לא ראיתם על בסרט, כדי להשלים ככה את התמונה על הסיפור. והחלק השני, אני אנסה אולי לספר, לשתף אתכם בכמה דברים שלדעתי הם אלה שעזרו לי בעצם לקום, להתרומם, להשתקם, לצמוח מחדש. ואחר כך בחלק השלישי נספר מה קורה היום, ואם יהיה זמן אז שאלות. אז לפני כן אני רוצה באמת לאחל לכם ככה בהצלחה, בשעה טובה, לבית המדרש החדש, המקום החדש, באמת מרנין ומאוד מאוד מיוחד לראות את ההתפתחות הזאת. אני עוד מכיר את עוצם מגוש קטיף, ולראות את המעברים שלו מכאן ולשם, ולהגיע לפה ולראות מבנה חדש, כמובן שמשמח מאוד. ולציין עוד דבר, שאני פה הרבה בזכות תלמידי היקרים מבאר שבע. יש פה את יאיר, את נועם, את אושר, את אוראל וטל כמובן. אז הרבה בזכותם, ואנחנו גאים בכם. נתחיל ככה עם הסיפור. תראו, אני הרבה פעמים חושבים שכאילו מקרה כזה יכול לעבור בן אדם שבאמת הוא משהו מיוחד, או באמת מקרים כאלה, רק אדם שבאמת באמת הוא משהו מיוחד יכול לעבור את זה. אני רוצה לספר לכם שאני בן אדם מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד פשוט. גדלתי במסגרות פשוטות באשדוד, התחנכתי בבתי ספר יסודי, אחר כך למדתי בנווה הרצוג, ישיבה תיכונית, לא, ישיבה רגילה, פשוטה. אחר הישיבה החלטתי ככה, בכיתה י"ב, היה לי רם ששכנע אותנו, הלכנו לשבוע ישיבה בכל מיני מקומות. אז לא היה הרבה, לא היה מכינות, אז היו רק ישיבות הסדר, והלכתי לברר כל מיני ישיבות, ובסופו של דבר החלטתי לבוא לגוש קטיף, לישיבת ימית נווה דקלים, אז בראשות הרב יעקב אריאל. והגעתי למקום הזה כי א', מבחינה אידיאולוגית ככה ראיתי יישובים מתפתחים, היה מקום מאוד מאוד גם יפה פסטורלית, מקום יפה ומדהים, וגם האנשים הם מאוד מאוד חמים. והגענו ככה כמה קבוצה מהישיבה והתחלנו ללמוד בישיבת ההסדר. לאחר שנה, שנה וחצי, התגייסתי לצבא. הייתי בצנחנים 202, שירתתי משהו בישיבת הסדר, אז שנה וחצי, שנה יותר, שנה ושמונה, חוזר לישיבה, ומתחילים לעבוד על נושא של הקמת בית, ואז בשלב זה הכרתי את טלי. טלי גם למדה באשקלון, ועשתה שירות לאומי בשערי צדק, לאחר מכן היא למדה עבודה סוציאלית בבר אילן, והכרנו. אני הייתי בן 23, היא הייתה בת 22, והחלטנו שאנחנו מקימים בית ביחד. ואני הייתי אז אברך בישיבה שיעור ה', והראיתי לטלי לגוש קטיף, התלהבה מהמקום, מהאנשים, והחלטנו שאנחנו הולכים לגור במושב קטיף. מושב קטיף זה היה יישוב צעיר, גרעין של חבר'ה שהקימו מושב, ו הצטרפו אליהם בחורי ישיבה שהתחתנו מהישיבה והגיעו ליישוב עצמו. וככה בנינו את ביתנו במושב קטיף. לאחר כשנה, רגע, וצריך לציין שטלי התחילה לעבוד כעובדת סוציאלית בעזתה. עזתה זה שדות נגב, היום ליד נתיבות. כעובדת סוציאלית. טוב, אנחנו התחלנו את חיינו. אחרי שנה נולדה ביתנו הבכורה, הילה. אתם ראיתם את התמונות שלה, ואני חייב להגיד שכל השבת אני הייתי איתה, עם הילה,
כי לא יודע אם שמתם לב לתאריך, אבל בהי בטבת, שזה היה אתמול, זה היה יום הולדת של השבת. והקטנה הזאת שראיתם פה הייתה אמורה להיות בגיל 18, משהו בערך בגילכם, פחות או יותר. והשבת, כל השבת חשבתי עליה, היא הייתה איתי. אחרי שאילה נולדה, יצאתי למעגל העבודה, למדתי הוראה תוך כדי הישיבה, והתחלתי לעבוד באופקים. הייתי מחנך כיתה, זין, ח', ט', הייתי רכז תורה שבעל פה, בגרויות, הייתי רב בית ספר באחד המקומות. אגב, עבדתי, התחלתי את דרכי החינוכית באופקים, במקיף שם. ואני מספר את זה כי בכל יום ויום היינו נוסעים, אני וטלי, מקטיף החוצה, אני לאופקים וטלי לנתיבות, שנוסעים על ציר כיסופים, שזה הציר היחיד שהיה יציאה וכניסה מגוש קטיף. ונוסעים כל יום, היה אז די שגרה, יחסית שגרה. אבל כשנולדה אחר כך ביתנו השנייה, הדר, שהייתה אחרי שנה, שנה, שנה וחצי, נולדה אחרי הילה. דרך אגב, הדר הייתה בגיל, בכיתה ג' באסון הגדול הזה. לאחר שהיא נולדה, ככה החלטנו שטלי לא יכולה להמשיך ככה, שנינו יוצאים החוצה ושניהם בגוש קטיף, לפעמים יש חסימות וזה, לכן החלטנו שטלי תעבור לעבוד בנווה דקלים, שלא יהיה לנו בעיות של נסיעות, התחילה לעבוד באמת במועצה האזורית בגוש קטיף ובנווה דקלים. אני לא מספר אחר כך, ככה לאחר שנתיים שלוש נולדה ביתנו רוני. רוני הייתה בסך הכל בגיל שש כשראה אסון בכיתה א', בסך הכל ילדה מקסימה, ככה מאוד מאוד מיוחדת. וכשהיא נולדה אנחנו עמדנו לפני צומת דרכים, הבית היה צר מלהכיל, החלטנו שאנחנו רוצים לבנות עכשיו בית גדול. עכשיו, איפה בונים? בתקופה הזאת התחילו קצת בעיות בצירים, היה קצת ככה לא פשוט מבחינה ביטחונית, וחשבנו מה אנחנו עושים. לאחר שככה טלי הרתה במרב הקטנה שלנו, בגיל שנתיים החלטנו ככה שאנחנו בונים אחרי התייעצות גדולה בגוש קטיף במושב קטיף. התחלנו באמת לבנות את הבית שלנו בקטיף, כשמרב הקטנה הייתה ממש שלושה חודשים, נכנסנו לבית החדש. לפני כן, כשרוני נולדה, אני קיבלתי הצעת עבודה מהמפקח. אני אשמע, אני רוצה שתעבוד כמנהל בית ספר באשקלון. עכשיו, אני אמרתי לעצמי, איך אני באמת יכול לקחת משימה כזאת? סך הכל בחור בן 27, חמש שנים ניסיון בהוראה, כאילו מיד לקחת בית ספר, 300 תלמידים, ניהול, לא היה פשוט, אבל באמת טלי דרבנה, עודדה אותי, והתחלתי לעבוד כמנהל בית ספר. ואז בתקופה הזאת אני נוסע בכל יום ויום החוצה מגוש קטיף, דרך כיסופים לאשקלון, וכמנהל בית ספר, אתם יודעים, יוצאים מוקדם, חוזרים מאוחר לפעמים בלילות, והמצב הביטחוני הולך ומחמיר שם, בעיקר בציר, הרבה פעמים עוצרים אותך בציר, בגלל שיש איזה מחבל על הציר, או כשיש מטען צד, או שיש חז ושלום איזה פיגוע, אירוע מסוים, ואז אני מוצא את עצמי הרבה פעמים נתקע בציר כיסופים, ולא מצליח להיכנס. או לצאת, וזה קרה בתדירות גבוהה, והיה חשש מאוד גדול, ואנחנו לא ידענו מה לעשות. זאת אומרת, מצד אחד אתה אומר, תשמע, זה עבודה, זה ארץ ישראל, ואני צריך לנסוע, זה שליחות חינוכית, אני נוסע כל יום לעבודה, מה לעשות? אז מנסים, מתפללים, נזהרים. אני זוכר שכל רגע שהיה איזה משהו בציר, אז מיד מתקשרים אליי ההורים שלי וטלי, אתה מתקשרת, רגע, עברת את הציר? כי בסך הכל זה היה
פרק זמן של אולי 4-5 דקות נסיעה מגפן, זאת אומרת מהכניסה לגוש ועד המחסום של כיסופים. זאת אומרת, זו נסיעה מאוד מאוד קצרה של 4 דקות, 5 דקות, שבה, באמת, אם היה קורה איזה משהו, אז מיד מתקשרים ומתעדכנים שהכל בסדר. אני רוצה לקצר ולומר שבאמת היינו מאוד מאוד מעורבים בקהילה, בקטיף. גם אני ככה הייתי מעורב בקטע של כיתת כוננות, וכשהיה צריך אנשים בחירום, אז עשיתי קורס של נהגי אמבולנס, ואני הייתי נהג אמבולנס, וביום החופשי שלי זה היה אמבולנס שהיה מוצמד אליי ביום של כוננות. בקיצור, גם טלי הייתה אחראית על כל מיני ועדות, בנינו בית כנסת חדש, והיא הייתה אחראית על העיצוב של בית הכנסת. גם היא הייתה אחראית על נושא של צחי. צחי זה צוותים לשעת חירום, שבכל יישוב הקימו צוותים כאלה לצורך כך שאם קורה איזה משהו, אז מתארגנים כל המשפחות ורואים מה הם עושים. אז היא הייתה אחראית, כי הייתה גם עובדת סוציאלית, אז היא בהתנדבות גם אחר הצהריים הייתה עוסקת בתחום הזה. איפה אני אגיד למה אני מספר את זה? היינו מסתובבים הרבה, טלי ואני מסתובב ליישוב, היינו חושבים וכאילו תכננים את העתיד. אתם יודעים, כל משפחה חדשה חושבת על הילדים, חושבת איך אנחנו מחנכים אותם הלאה, מחנכים אותם בדרך שאנחנו מצפים מהם. חשבנו על העתיד, כל הזמן דיברנו על החינוך, על העתיד. ובאיזשהו שלב ככה, אני אומר, הרגשתי הרבה פעמים ככה באיזשהו שלב ממש טוב בחיים. זאת אומרת, הרגשתי שיש לי, באמת, הקדוש ברוך הוא עשה איתי חסד מאוד מאוד גדול. כאילו, אמרתי, אדם מתפלל לבוראו שייתן לו בריאות שלמה, ייתן לו משפחה טובה, זוגיות טובה, ילדים, וברוך השם היה כל כך, פרנסה טובה, ברוך השם היה כל כך טוב. ובאמת היה טוב, זאת אומרת, היה זוגיות טובה, היה ילדים, הבנות שלי עשו, גרמו לנו באמת הרבה הרבה נחת, ברוך השם. והיה פרנסה טובה, ברוך השם, בית גדול שבנינו, הכל היה באמת מושלם. ואני זוכר את עצמי, מוצא את עצמי, באמת מודה לקדוש ברוך הוא, ואומר, ריבונו של עולם, תודה רבה על מה שעדת לי. אז תמיד אני ככה אומר, אם יש 4 בנות, ואמרנו, כדי להשלים את התמונה, יבוא בן למשפחה, זה ככה יכול לעזור מאוד. וזאת הייתה תפילה, באמת להשלים. ואז באמת טלי הרתה אחרי שנתיים, מאז שמרב נולדה. ואחרי 3 חודשים ככה היא באה עם איזה בדיקת אולטרסאונד שהיא התחלה לבד, ומראה לי את התמונות, אומרת לי, תשמע, רופא אמר, הפעם זה בן, 100%. ברוך השם שמחנו, שמרנו על זה בסוד, ואמרנו, טוב, נחכה ונמתין לבאות, ומחכים. ודרך אגב, אני תמיד תיארתי את זה שהרגשתי באמת כמו איזה עץ איתן שכל כך, באמת, מלא פירות, מלא עלים ירוקים, באמת עם שורשים עמוקים, וברוך השם, היה הרבה שמחה. אני רוצה אולי לקפוץ רגע לשבוע האחרון שלי עם המשפחה שלי. בתקופה הזאת כבר הודיעו ככה, הייתה הוראה מהממשלה, שרון, שרוצים לפנות את, לגרש את היהודים מגוש קטיף. עכשיו, תוכנן ביום י' א' באייר משאל מתפקדי הליכוד. זאת אומרת, רצו ככה לשאול את מתפקדי הליכוד מה הם אומרים על גוש קטיף, ועל פי זה יוכרע העניין. עכשיו, אנחנו בגוש קטיף, כולנו התארגנו לנושא הזה. בהמון המון תחומים. היינו מביאים קבוצות שיבואו ויראו את גוש קטיף, אבל נקצר ונאמר שאחד הדברים שאמרנו זה באמת ללכת לבתים של מתפקדי הליכוד, לעבור בית בית, לדפוק בבית ולהסביר למתפקדי הליכוד, כל האנשים של הליכודניקים שעומדים להצביע, להסביר להם מה זה גוש קטיף, שיש שם חיים, שיש שם... ובאמת עשינו את זה, עברנו על כל באר שבע בהתחלה, אחר כך על אשדוד, זאת אומרת, כל יישוב לקח על עצמו איזה ערים בארץ, אנחנו לקחנו את באר שבע, אחר כך את... אני עכשיו, אחרי העבודה שלי,
באשקלון כמנהל בית ספר, הולך, מגיע לבאר שבע, מצטוות לאיזה בחור, מקבל חומר מהמטה שם, ועוברים ממש בית בית ודופקים ומשכנעים להצביע נגד ההתנתקות. יום ראשון זה היה י"א באייר, יום חמישי זה היה היום האחרון שעוד אפשר היה לדפוק עד, על, על דלתות מתפקדי הליכוד, ואני זוכר שחזרנו ככה מאוד מאוד מאוחר, ואנחנו מגיעים, אני מגיע ככה שעה מאוד מאוחרת וכולם כבר ישנים, נתיב 12:30, אני רואה ככה על השידה שלי איזה פתק קטן, אני מסתכל על הפתק ואני רואה שכתוב בו לאבא היקר, אנחנו מזמן לא ראינו אותך וממש התגעגענו אליך, אבל אנחנו יודעים ואמא אמרה לנו שאתה עושה הכל כדי לשמור על הבית שלנו ואוהבת הילה. יש את הפתק הזה שמור עם ציורים וכו' וכו'. זאת אומרת, זה היה באמת שבועיים מסיביים כאלה שבקושי ראינו את המשפחות מרוב שעבדנו בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית. אז ברוך השם שהייתה שבת והגענו לשבת, ובשבת ברוך השם שבת כמו אני חושב שכל המשפחות זמירות שבת, והן רצות להביא את פרשת השבוע שהם למדו בבית הספר עם מחברות ומספרות על פרשת השבוע, הולכים לתפילה והן מתפללות כל פעם בסדר עם טלי אחת הבנות והשנייה שומרת על מירב. בקיצור היה אווירה רגילה. אני זוכר שגם יש לנו ביישוב עד היום לומדים הורים וילדים את דפי מבראשית, ואני זוכר את עצמי לומד כמו כל שבת, לומד עם הבנות שלי הילה, הדר ורוני יושבות מולי, ואני יושב ולומדים פרשת שבוע. דפי מבראשית, והיה פרשת השבוע זה אחרי מות קדושים, ולומדים את פרשת שבוע, שואלים שאלות וכולי, אחרי זה אני חוזר הביתה, הם נשארות לפעילות שבת ולסיפור וכתור. במוצאי שבת תכננו, כבר עושים הבדלה ומתכננים את יום למחרת. ביום הזה של מתפקדי הליכוד, הזכיר את זה ארגעת, שביום הזה כל המשפחות של גוש קטיף כמעט יצאו לאייש קלפיות. זאת אומרת, בגלל שהקלפיות של מתפקדי הליכוד פתוחים, כל משפחה הייתה צריכה להצטוות על איזה קלפי, לשבת שם חצי יום עם המשפחות, עם שלטים, לשבת שם, וכדי שמתפקדי הליכוד יבואו, יראו בעצם שיש אנשים שחיים ביישוב, יצביעו נגד ההתנתקות, נגד הגירוש. ואנחנו היינו צריכים להיות באשקלון משעה 3 נראה לי עד סיום הקלפיות, שזה היה ב-8, להיות שם באשקלון. ותכננו בעצם כמה דברים. טלי כבר הרתה וכבר הגיעה לתחילת חודש התשיעי, והיא קבעה כבר בדיקת אולטרסאונד באותו יום בשעה 2, והבנות ככה אחרי ההבדלה השכנה התחילו להכין שלטים, יהודי לא מגרש יהודי, ונה לשמור על הבית שלנו בגוש קטיף וכולי, שלטים תארגנו. ביום זה אנחנו תכננו שאני בבוקר נוסע באוטובוס לבית הספר, משאיר לטלי את האוטו, טלי בשעה 11:12 אוספת את כל הילדים מבתי הספר ואוספת את כולם, מגיע אליי לעבודה, אנחנו ביחד הולכים לבדיקת אולטרסאונד ואחר כך לקלפי הזה. אני הגעתי בבוקר אחרי תפילה, נסעתי באוטובוס, מגיע לאשקלון, מגיע לישיבת מנהלים, ואני חושב שכבר סיפרתי את זה בסרט, אני לא נאריך, אבל בישיבה מודיעים לנו שאחת המנהלות נכנסת מאוחר, אומרת שיש, קרה איזה פיגוע. עכשיו, אנחנו מכירים את זה, כי זה היה הרבה פעמים, קרו הרבה פעמים מקרים כאלה, ואז אני מיד יוצא מהישיבה, מנסה להתקשר לטלי, לראות במה מדובר, מקווה שזה לא דבר חמור, במי מדובר, מה קורה, והיא לא עונה לי. ומדי פעם מתקשרים אליי משפחה וחברים ואומרים, תשמע, היה פיגוע, זה קשור אליכם, כאילו מה קורה שם, אתם תראו, תעזבו לי את הפלאפון כדי שאני אצליח להשיג את טלי. עד כדי כך התקשר אליי אחד החברים מהיישוב ואומר לי,
דוד, אנחנו צריכים דחוף את טלי. זה משפחה שלמה בכתיף, והיא צריכה להגיד לנו מה לעשות עם הילדים, צוות צחי, היא צריכה להגיד לנו מה לעשות. אמרתי לו, נתן, תשאיר לי את הטלפון, אני מקווה שאני אצליח לתפוס אותה. ולאט לאט עם הזמן מתגברים ככה חששות, ואני מתקשר, שהייתי במערך החירום ביישוב, זאת אומרת, אני הכרתי את כולם, זאת אומרת, אתה מכיר את הרבש"ץ, חברים, אתה מכיר את כולם, ואתה מתקשר אליהם או שלא עונים לך, או שמנסים ככה להגיד לך שעדיין לא ברור הדברים וכו', רוצים להתחמק. זהו, ואז בסרט מסופר פה שאני עם אבא של טלי, מנסים לנסוע ועוצרים אותנו ביד מרדכי ומודיעים אותנו. ומודיעים לנו את האסון הגדול הזה, ו... פה זה דבר שהוא לא נתפס בכלל. לא נתפס לבוא ולהגיד, תשמע, כאילו כל המשפחה הזאת, כל העץ הגדול הזה, כל החיים שלך בעצם, זה 12 שנים שאתה חי, ואתה חי, כשיש לך משפחה, אתה חי בשביל המשפחה. אתה עובד בשביל המשפחה, אתה נושא, כאילו הכל זה סביב המשפחה. פתאום הכל התפרק, כאילו אתה אומר לעצמך, הכל הלך. ואותו עץ גבוה הזה פשוט נגדע, ונשאר איזה גזע כזה, מה עושים איתו עכשיו? אתם יודעים מה, אני רוצה לדלג אולי קצת על על היום הזה, כי זה יום קשה. זה יום קשה שאתה צריך פתאום להחליט כל מיני החלטות ברגעים שאומרים לך, טוב, מתי ההלוויה? ואיפה תהיה ההלוויה? ואיפה יקברו אותם? ובאיזה סדר? וכאילו, דבר מטורף, לא נתפס בכלל. לא נתפס, אתה בכלל לא... ביום הזה אתה לא מופס לך, אתה לא אתה. בשבעה היו לחברים, לא רק חברים, גם אנשים שהיו מסביבי לא האמינו שאפשר לצאת מזה, כי לא היה ברור לכולם שאני אעשה לעצמי משהו, שאני יאבד את השפיות שלי באיזושהי צורה, שאני לא, כאילו, שאי אפשר להתרומם מדבר כזה. כאילו, מה אפשר לעשות? זהו, הלך הכל, לא נשאר כלום. לא נשאר בשביל מה לחיות. אני זוכר אחרי שבאו כל כך הרבה מנחמים וכל כך הרבה אנשים, זוכר שביום השלישי לשבעה אספתי ככה חברים טובים שלי, אני מחבק אותם ואומר להם, תשמעו חבר'ה, אני לא יודע מה יהיה, אני לא יודע איך אפשר לקום מזה, אבל אני רוצה רק דבר אחד, תעזרו לי, אל תשאירו אותי לבד, תנו לי את הקביים הראשונים, אבל אני בעזרת השם אצליח להתמודד ולצאת מהסיפור הזה, לצאת מהכאב הגדול הזה ולבנות את עצמי מחדש. אני חושב שזה אחד הדברים, המטרות, אחד הנקודות המשמעותיות ביותר בהחלטות, החלטה של לקבל, להמשיך קדימה. אני רוצה אולי ככה בשלב הזה לעבור לחלק השני שלנו, החלק ש... מה לדעתי דבר שעזר לי באמת לקום ולהתמודד ולצמוח מחדש. דבר ראשון אני קורא לו, דרך אמונה בחרתי. אחד השאלות הקשות ביותר ששואלת משפחה שחווה כאב גדול, שכול, טרגדיה, דברים כאלה, אחת השאלות הקשות ביותר היא שאלת הלמה. למה? למה זה מגיע לי? למה כולם? למה לי? למה, כאילו, איך ציינו פה שכל המשפחות יצאו, דווקא בחרו את משפחת חתואל, כאילו, מה, למה? מה עשינו? עשינו משהו רע? ולמה כולם ביחד? אף אחד לא נצלה. ולמה כל הילדים, הבנות שאפילו לא טעמו טעם חטא, והקטנה בסך הכל קיבלה את הסידור והחומש, אני יודע מה, שבועיים לפני כן המצלמות הייתה בתוך האוטו ולא הספיקו לראות אפילו את התמונות ממסיבת הסידור, כאילו
והעובר, וכאילו שלא הספיק, כאילו כל כך הרבה שאלות של למה ולמה ולמה, למה ריבונו של עולם? השאלות כאלה, לפעמים אין תשובה. ואחד הדברים, שאחד המדרשים, שאני נוהג ככה לספר אותו, הוא דבר שככה יכניס בי באמת פרופורציה. הגמרא במסכת מנחות, מספר את הסיפור הידוע מאוד, שכשמשה רבנו עלה לקבל את התורה מריבונו של עולם, אז הוא עלה, והוא רואה את הקדוש ברוך הוא כותב את התורה. הוא כותב אותו, הוא רואה שהוא כותב את הטקסט של האותיות, הוא כותב עליהם על האותיות תגים וכתרים כאלה של הספר תורה. אמר משה רבנו לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, מי מעכב על ידך? זאת אומרת, למה אתה צריך לקשט את כביכול את האותיות וכל מיני תגים? אפשר הרי לקרוא את הטקסט גם בלי האותיות והתגים האלה, בלי התגים והכתרים האלה, למה? אומר לו ריבונו של עולם, יש מישהו בעוד כמה דורות, עקיבא בן יוסף שמו, שידרוש תילי תילים של הלכות מאותם תגים וכתרים. טוב, אשר רבנו אומר ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, סקרנת אותי. הראו לי. משה רבנו אומר, הראו לי. טוב, איך נראה לך אותו? הוא עוד כמה דורות. טוב, אומר לו, קדוש ברוך הוא, אתה יודע מה אתה רוצה? משה רבנו הראו... קרוב לקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לראות, אין בעיה, חזור לאחוריך. זה כמו להיכנס באיזושהי צורה לאיזה מנהרת הזמן, לעתיד, להגיע לעתיד. מגיע משה רבנו, הגמרא מספרת, ויושב בבית המדרש של רבי עקיבא, בשורה השמינית שם. רבי עקיבא דורש לתלמידיו, והוא דורש להם הלכות וכו', מדרשים, ומשה רבנו שם מאחורה לא מבין כלום. משה רבנו לא מבין כלום, עד כדי כך שגמרא הוא מספרת שטש כוחו, הוא כאילו נפגע באיזושהי צורה. ומה, סליחה רגע, רק הידוע, משה רבנו קיבל את התורה, ולא רק את התורה שבכתב, קיבל את התורה שבעל פה, ולסוף כל הדורות, הוא למד שם 40 יום את כל התורה כולה, מא' עד ת', גם מה שיגזרו ויהיה גם בעתיד. אז כאילו מה, הוא לא מבין כלום? אז טשש כוחו. עד שאחד התלמידים שאל את רבי עקיבא, רגע, הלכה הזאת שאמרת עכשיו, מיני לך? אמר לו רבי עקיבא, הלכה למשה מסיני. שמע משה רבנו, הלכה למשה מסיני, נתיישבה דעתו. נרגע. ואז משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא. אומר לו שעולם, יש לך אדם כזה, ואתה נותן תורה על ידי? במילים אחרות, למה ריבונו של עולם החלטת לתת את התורה לעם ישראל על ידי, דרכי? יש לך אדם כזה, עקיבא בן יוסף, תן את זה דרכו, למה אתה לא נותן, למה הוא לא ייתן את התורה? למה החלטת לי? עכשיו מעניין, עד עכשיו משה רבנו, הקדוש ברוך הוא מדברים ככה, הוא שיח, אפילו מראה לו הכל. בקטע הזה, הקדוש ברוך הוא עונה לו תשובה מדהימה. על השאלה הזאת עונה לו הקדוש ברוך הוא, שתוק. כך עלה במחשבה לפני. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק. מה זה שתוק ככה? מדברים משה רבנו הרגע. מסבירים ששתוק זה עד כאן. זאת אומרת, משה רבנו, אתה נכון שהגעת לרמות ודרגות מאוד מאוד גבוהות, פה אל פה אדבר בו ונעמד בכל ביתי, האיש שהגיע לדרגות הגבוהות ביותר, אבל כך עלה במחשבה לפני. זה כבר מחשבה שלי. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכי דרככם, זה המחשבה של ריבונו של עולם, אני לא יכול לשתף אותך בזה. השכל האנושי, אתה לא מסוגל להבין את זה. ואז הגמרא ממשיכה לספר ואומרת שמשה רבנו, בסדר, קיבל את התשובה הזאת והוא מסתקרן ושואל את ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, הראיתני תורתו, הרי נסחרו, הראית לי את התורה שלו, אני רוצה את השכר של רבי עקיבא, הרי אתה נותן לי עכשיו את התורה לתת לעם ישראל, כתוב בדרכי הדרכי נועם וכל תיבת השלום, מתנה אחת בבית גנזי, בקיצור, דבר, מה זה, אין לו ספק שאדם כזה, איזה עתיד יש לו, חבל על הזמן. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע מה, אתה רוצה לראות את שכרו, בבקשה, חזור לאחוריך, שוב, כנס לאיזה מנהרת הזמן, תגיע ליום האחרון של רבי עקיבא שהיה ביום הכיפורים.
מגיע משה רבנו ורואה אותו שסורקים את בשרו למסרקות של ברזל, הגמרא אומרת שהם במקולינה. כאילו משה רבנו מסתכל, רואה שסורקים את בשרו במסרקות, והוא אומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ידוע. ומשה רבנו חוזר לריבונו של עולם ואומר לו, השאלה הידועה, זו תורה וזו שכרה? כאילו מה? זו תורה וזו שכרה? מה הקטע? הקדוש ברוך הוא עונה למשה רבנו פה, שוב, אותה תשובה, שתוק. כך עלה במחשבה לפניי. תראו איזה תשובה, שתוק. עד כאן. אתה לא תהיה מסוגל להבין את המהלך הזה. למה אני החלטתי שכך יהיה את סופו? זה דברים שאנחנו לא יכולים להבין. אפילו משה רבנו לא מסוגל להבין. כשאתה מסתכל על מדרש כזה, על גמרא כזאת, אתה אומר לעצמך, אם משה רבנו לא מבין מהלכים כאילו של הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו הקטנים, אני הקטן שכאילו שאל את הקדוש ברוך הוא, למה? כאילו למה? כי הקדוש ברוך הוא החליט, ואני לא יודע למה, אין לי מושג. ואני מאמין שאם ריבונו של עולם עשה את זה, הוא יודע למה הוא עשה את זה. יש לו איזו סיבה טובה לכך שאני לא מבין אותה, ולא יודע אם אני אבין אותה בהמשך, אני לא יודע. וזה בדיוק מה שאומר שהיה, כי לא דרך אחת דרככם ולא מחשבותי מחשבותיכם. יש פה משהו של ריבונו של עולם שיש לו איזה דרך מסוימת שהוא מוביל את העולם ומנהיג את העולם, שהרבה פעמים אנחנו לא מבינים אותם, אבל אנחנו צריכים לדעת להתמודד עם זה. אפשר לראות את זה בכל עם ישראל, כל השרשרת של עם ישראל, מהשעבוד מצרים שאנחנו מתחילים אותו בפרשת השבוע, שמתחילים את הגלות הראשונה, וכל הבן הילוד תשליחו, ומסעי הצלב והשואה. בקיצור, אפשר לשאול המון, אנחנו עכשיו לפני עשרה בטבת, אפשר לשאול על השואה גם. אתה שואל למה? למה ילדים קטנים? למה קהילות שלמות? למה אדמו"רים? אפשר לשאול למה. אבל איך אומר על זה הרב צבי יהודה? זה סוד השם. זה סוד השם. אי אפשר לבוא ולנסות להסביר למה זה קרה נגד כל אלה שמתחילים להסביר, לנסות לעשות חשבונות של מקום. זה סוד השם, אנחנו לא מבינים. אבל כמו שאפשר לראות את המהלך הזה של, שהוא בלתי נתפס, של הרוע הזה, גם אי אפשר לתפוס את הבלתי נתפס של הקמת מדינה שלוש שנים אחרי השואה. זה גם כן דבר שהוא חיובי, דבר שהוא טוב, ואי אפשר לתפוס אותו בשכל האנושי, אף אחד לא מסוגל לתפוס את זה. אז יש דברים שאנחנו לא מבינים אותם, וזה דברים שאנחנו צריכים להבין, שהרבה פעמים נגזר על אדם איזה משהו מסוים. אדם הוא עני ועשיר, חס וחלילה חולה, נכה, בריא, כל הדברים האלה בעצם, גבוה, כל הדברים האלה שנגזרים על האדם, לפעמים אין לך שליטה על זה, כי ככה נגזר, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותך. השאלה היא בעצם איך אתה מתמודד עם זה, מה אתה עושה עם הנקודה הזאת. וזה העניין החשוב, שאדם עובר איזה משבר, או אדם שהוא נולד בצורה כזאת, או אדם שהוא כזה, כי ככה נגזר עליו. שאלה עכשיו, איך הוא לוקח מהמקום הזה ומתגדל ומצפה הלאה. הלכתי לנחם את רונה רמון, אותו של אילן רמון, שהבן שלה גם כן נפל, ודיברנו, ושאלו את התפייה. היא אומרת לי, אתה יודע מה, אני כועסת, אבל אתה יודע מה, אני לא שואלת למה, כי זה לא יעזור לי, זה לא יקדם אותי לאף מקום. אני אשאל עכשיו למה, זאת אומרת, מה אני עכשיו אמור לעשות עם המציאות הזאת, מה אני צריך לעשות? וזה צריך אדם כל הזמן לשאול, כי הלמה הזה, אם אתה מתעסק עם הלמה הזה, אתה יכול להסתחרר. זה מערבולת כזה שלא תצא ממנה, זה כואב, זה קשה. הדבר השני שאני רוצה לספר לכם עליו, זה על על האחווה. אני חושב ש
באחווה של המשפחה, העזרה הגדולה במשפחה, לא צריך להזכיר. אתם רואים פה את העדן בסרט. ועכשיו שהייתי כאן בחוץ, התקשרו ההורים של טלי, שניהם, ואמרו לנו, אנחנו התגעגענו, תבואו אלינו לשבת. ומה זה התגעגענו? היינו לפני פחות מחודש ביחד בשבת, אבל הם רוצים שנבוא אליהם עכשיו שבת. הקשר הזה שהוא נמשך כל כך הרבה שנים כבר, הוא קשר שהיה משמעותי מאוד לכולנו, לי במיוחד. כאילו אתה מאבד את הכל ופתאום יש לך לפחות תמיכה של המשפחה. היישוב עצמו, יישוב קטיף, שנתן כל כך עטיפה כל כך חשובה, אני אמרתי את זה, לא יודע אם אמרתי את זה בסרט, אבל היה לי ממש שני שומרי ראש, ממש ככה. מאז האסון, שני אנשים לא עזבו אותי 24 שעות. הם עשו תחלופה ביניהם, בין החבר'ה. זה אנשים שעובדים, אנשים שבעלי משפחות וכו'. הם עזבו, הם עשו ישיבות עליי. זאת אומרת, איך עוזרים לי? היו לי שני אנשים 24 שעות, כמו איזה אחם חשוב, היו באים איתי לעבודה, לבית ספר, יושבים איתי בחדר מורים, אני במשרד, כשאני הולך, הולכים איתי לפגישות, לכל מיני ישיבות, רעיונות טלוויזיה, בקיצור, לכל המקומות, תלכתי עם אחיותי, היו באים איתי, סדרו לי את הארוחות, אחרי זה אנחנו הולכים לישון אצלי בבית, זאת אומרת, היה ליווי ממש ממש אינטנסיבי. זה דבר שהוא מדהים. זה, אני אומר, במעגלים הקרובים שנתנו לי המון המון כוח. המון כוח הדבר הזה. בלעדיהם אני לא חושב שהייתי מחזיק מעמד ולא הייתי יכול, לא יודע אם הייתי יכול להשתקם. בלי ה... ואתם יודעים מה? גם במעגלים היותר רחוקים, קיבלתי המון כוח. למה אני מתכוון? שלחו לי בתקופה היא המון קלסרים מכל מיני ישיבות ואולפנות. אפילו בתי ספר יסודיים, היו מציירים לציורים, היו מציירים גיטות, קלסר, ושולחים אליי. לכאורה אתה אומר, מה זה יכול לעזור לך, באמת? מה זה יכול לעזור? אז אני אספר לכם. אם ברגעים האלה הראשונים, הקושי הוא עצום. עצום עד כדי כך שאתה מנסה למשל להתרומם ולהגיד טוב הנה אני משתקם והנה אני מתקדם עוד קצת ועוד קצת ופתאום מגיע איזה יום הולדת שטרח מפיל אותך עוד פעם ומגיע יום הנישואים וימי הולדת זה חמישה ימי הולדת ומגיע איזה חג פתאום ואתה איפה אתה עושה את החג? איפה המשפחה? כאילו עוד פעם ירידות ובירידות האלה אתה מוצא, מאיפה אתה מוצא נחמה? אתה הולך לים ואתה בוכה שם ואתה הולך, מנסה לאחז בנקודות, ואתה יודע מה? אתה פותח איזה קלסר כזה. אתה בא לי דודו. אני פותח איזה קלסר, ואני רואה איזה ילד בכיתה, לא יודע מה, אולי יהי וב. מצייר לי איזה ציור וכותב לי לדוד היקר, אנחנו מתפללים עליך. אנחנו מתפללים שתצליח להקים משפחה חדשה. הוא אומר לי, אפילו אני גר בצפון, אני מזמין אותך אליי לצימר. כאילו, דבר שלכאורה, אתה אומר, הילד הזה כתב משהו, אבל כשאני מסתכל על זה, ואני ככה בקושי גדול ובוכה וקשה, אני אומר, תראה מה זה, רגע, מסתכלים עליי, מצפים ממני. ילד כזה קטן מתפלל, כאילו מה, אני אכזב עכשיו? אז יאללה, בוא, נאסוף כוחות, ונמשיך הלאה. זאת אומרת, אני רוצה להסביר שכל עזרה, שהייתה גם במעגלים הרחבים ובמעגלים הקטנים, הכל היה, כל טלפון שהייתי מקבל ועידוד, זה היה דבר שבאמת גורם לי המון המון כוח להמשיך במסע הארוך הזה, עם התיק הכבד שאני סוחב על עצמי, להמשיך הלאה. הדבר השלישי זה הדבר של, אני אומר, המה קרו ונפלנו ואנחנו קמנו ונתעודד. יש איזה מין תחושה כזאת, היו אנשים מאוד מאוד טובים ומקצועיים שאמרו לי, לחברים שלי בעיקר, אמרו לי, תראו, עכשיו מה שדוד צריך לעשות אחרי השבעה, הוא צריך לצאת לאיזה חוץ לארץ, לנוח קצת, נקות את הראש, ככה, או אפילו לעזוב את העבודה, כי מה, איך הוא יכול ללמד תלמידים בגיל של הילדות שלו, כאילו, צריך לעזוב, אולי לעזוב, לעבוד במקום בלי ילדים, במקום אחר, כאילו. ברוך השם שהקדוש ברוך הוא לא נתן לי
ללכת בעצתם, וברוך השם שמיד אחרי העבוד, מיד אחרי השבעה הזאת המתוקשרת הכל כך גדולה הזאת, הלכנו מיד לחזור לעבודה, גם אני, גם משפחתי, וזה היה קשה, זה לא היה לעבוד רגיל, זאת אומרת זה לאט לאט בשלבים, אז עובדים בהתחלה 10% ו-20% ולאט לאט חוזרים באמת לעבודה מקסימלית על כמה שאפשר. והיה אבל תמיכה רחבה, ולאט לאט הורדתי גם את האנשים שהיו לי לפני, אמרתי לשמוע, אני לא צריך כבר, אני יכול להסתדר ולעמוד על הרגליים, ומדי פעם כשאני חוזר אחורה אז עוד פעם חכה לחברים. בתקופה הזאת אני גרתי באוטו, ברכב שלי היה לי תיק שהסתובבתי איתו בכל מקום, כל פעם ישנתי לפי התחושות, פעם ישנתי אצל ההורים שלי באשדוד, פעם אצל ההורים של טלי באשקלון, פעם הייתי חוזר לגוש קטיף. לחזור לגוש קטיף מצד אחד זה היה הכאב הכי גדול, כי זה לחזור הביתה והבית ריק והכל נשאר אותו דבר, ולראות את החדרים של הבנות ולראות את ה... כאילו זה היה הכי מטריף לחזור הביתה, אבל מצד שני כאילו החום של, של החברים, של, של הקהילה, זה דבר שנתן כוח. אז הייתי מגוון פחות או יותר את, את השינה שלי בכל מיני מקומות ואוגר עוד ועוד כוחות. הדבר האחרון זה בעצם לראות כיוון. לראות כיוון, הכוונה, זאת אומרת להסתכל ולראות עכשיו אתה במשבר כזה גדול, איך אתה מתקדם עכשיו הלאה. אתם יודעים, ברגעים האלה אתה לא יודע, אתה לא יודע מה, איפה להמשיך, מה לעשות. פה מושכים אותך לכיוונים אחרים, וזה, בוא נלך לרעיונות, בוא נלך, נעשה סיפור בתקשורת, בוא נלך להיפגש עם חברי כנסת, בוא נלך, יודע מה, חוץ לב. קיצר, כל כך הרבה דברים, אתה אומר לעצמך, אתה רוצה כיוון. הכיוון שאתה בחרת זה להשתקם מחדש. להתחיל לצמוח מחדש, ולצמוח מחדש זה, עם הקושי, זה, אין מה לעשות, להתחתן מחדש. וזה סיפור בפני עצמו, שלא נעריך בו, אבל כדי להתחיל לחפש חיים חדשים זה היה דבר לא פשוט, כאילו אתה אוהב מישהי ופתאום לפנות את הלב למישהי אחרת זה דבר שהוא כמעט בלתי נתפס, אבל ככה בסייעתא דשמיא לאט לאט הקדוש ברוך הוא עזר ולימור שאתם ראיתם נכנסה ככה לליבי וברוך השם התחתנו שנה וחצי אחרי בערך האסון הגדול. אני רוצה אולי לספר ככה איזה נקודה אחת לגבי הגירוש בגוש קטיף. בימים האלה של הגירוש אני לא יכולתי להיכנס אליי הבית הזה, היה מאוד מאוד קשה, והרב שלנו אמר לי, תראה, מה שאתה צריך לעשות זה להסתובב בין האנשים ביישוב ביום של הגירוש. זה היה דרך אגב ביום הולדת שלי, בטח שמתן לב, היום הולדת 36 שלי בדיוק בתת זין באב, היה פינוי של המושב שלי, מושב קטיף, והרב ביקש מן להיכנס ולהסתובב בין הבתים. אני זוכר שהייתי אז בתקופה אי אפשר היה להיכנס ליישוב כל הזמן כי סגרו את כל המחסומים כדי שלא יהיו בעיות, לי היה אישור מיוחד ונכנס עם איזה קצין להיכנס פנימה ולצאת. וביום של הגירוש נכנסתי פנימה, ואני זוכר כך שעברתי בין המשפחות, והמשפחות ככה ישבו כולם מכונסות, והיו שוטרים מבחוץ שבאו לפנות אותם ולגרש אותם מהבית. היה עצב, עצב מאוד מאוד גדול. וכשאני נכנסתי, איך אנחנו מתחבקים עם המשפחות, והרבה פעמים המשפחות באו ואמרו לי דבר כזה, הם אמרו לי, אתה נתת לנו הרבה כוח, כי קיבלנו קצת פרופורציה, ראינו שבעצם אנחנו סך הכל באמת עוזבים את הבית, זה כואב וזה קשה, אבל לפחות אנחנו עוזבים כל המשפחה ביחד, וזה דבר שנתן להם כוח. ואני זוכר שעברנו ככה משפחה משפחה, אחר כך אמרו לתפילת מנחה, יצאנו עם הספרי תורה, זה היה מאוד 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 קשה, לא פשוט, עברנו ממקום למקום, אחר כך הצטרפתי אליהם, גם הם היו אחרי זה מושב קטיף עבר לכפר פינס, באולפנה שם הוא ישן תקופה מסוימת של כמה חודשים, אחר מכן עברו למלון באשקלון לכפר הנופש, ורק אחרי
תקופה מסוימת, כי יותר מחצי שנה הם עברו למושב אמציה. אני בינתיים, כמו שאמרתי, התחתנתי עם לימור, גרתי בהתחלה לבד, לאחר שנולדה ביתנו הגדולה בשם תחייה. אז החלטנו שאנחנו רוצים לראות איפה אנחנו גרים בעתיד, ואני הכרתי ללימור את החברים בקטיף, והיא מאוד מאוד התחברה אליהם. אני והצטרפתי בעצם למושב עצמו, לחברים במושב, ועד היום אנחנו גרים באמציה. אמנם אנחנו גרים בקרוונים עדיין, תרבי אותה שנבנה את הבניין קבע, שזה גם כן ייקח זמן לצערי, ואני מקווה שנתגבר על זה. בינתיים נולד לנו גם הבן שלנו, עמיחי שלמה, וזה ראיתם בסרט. ולפני שנתיים, שנה וחצי, שנתיים, נולד בננו השלישי, שקראנו לו ישי. עכשיו, לקרוא לעמיחי, עמיחי, קל להבין למה. גם תחייה, אפשר גם להבין למה קראנו תחייה. ישי, קראנו ישי, וזה פה אני אסגור את את העניין. ישי קראנו לו, יש איזה פסוק מישעיה מאוד מאוד מפורסם, שכתוב, יצא חוטר מגזע ישי, ונצר משורשיו יפרה. הנביא ישעיה מתאר את החורבן של מלכות בית דוד בכך שלעץ עץ זית. עץ זית, מה שמיוחד בו מכל העצים, שאם אתה לוקח גזע מעץ הזית, זה נקרא חטוטרת או משהו שמשתמשים בזה גם כן למקל הליכה, אם אתה לוקח גזע, גם אם הוא היה מנותק ממקור מים שנה שלמה, אם אתה לוקח ומצמיח את זה מחדש, משקה אותו, הוא גדל מחדש עם אותם תכונות של הזית, עץ הזית שממנו הוא יצא. הנביא פה אומר לעם ישראל, אל תדאגו, אמנם מלכות בית דוד אמנם לא קיימת, אבל ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו יפרה. עוד יפרה עוד מהגזע הזה מלכות בית דוד תקום ותהיה עם אותם תכונות של מלכות בית דוד. עכשיו, כל הקטע הזה של התיאור של העץ והפירות שנגדע ואחר כך עוד פעם גדל מחדש, זה בעצם מה שהביא אותנו לסרט הזה, לעטיפה בעצם של הסרט, שמתארת ככה את כעץ נטוי, שכאילו לאט לאט ככה העץ, דרך העץ מתאר בעצם את את מה שעברנו. אז אני סיימתי. אם יש למישהו איזה שאלות, הבהרות, התעניינות, אני אשמח לשמוע. בבקשה. שאלה מצוינת. שואלים אותי הרבה פעמים מה קורה עם העבר. אז אני תמיד אומר שהעבר לא נמחק. זה לא שאני עשיתי איזה ריסט על מה שהיה בעבר, אלא אני חי עם זה. זאת אומרת, אני יודע שאחת רואות של לימור, שבעצם בכל השבת אנחנו דיברנו על הילה, והתחייה תכיר גם את האחיות שלה. בעצם זה האחיות שלה. אני חושב שזה, אנחנו נחיה בצל העניין הזה. זאת אומרת, אני לא מתכונן בשום פנים ואופן אולי לשנות את משהו מהזיכרון שלי, או להתחיל לשכוח משהו, אלא הפוך. לזכור את העבר זה דבר שהוא בעצם, אנחנו בונים את הבניין, את הקומה השנייה, על החורבות של הקומה הראשונה. זאת אומרת, זה לא ששוכחים אותה, אלא ממשיכים הלאה. וזה נכון, זה עוד יותר קשה. זה קשה כי הרבה יותר, זה יותר קל אולי לשכוח ולהתחיל הכל מחדש, אבל אני לא מאמין בזה. אני מאמין שזה חלק מחיי, דבר שאי אפשר בשום פנים ואופן לשכוח אותו, דבר שאני רוצה שהוא יישאר בתודעה שלי, ולא רק זה, אלא גם שהמשפחה שלי תמשיך להכיר אותם. אז לכן לחיות עם העבר, לחיות עם הדבר הזה, זה חלק מההתמודדות, אבל אנחנו לקחנו את זה בחשבון. שאלה שאני יכול להישאר מהתשובה, אבל אני רוצה לדעת מה הסיבה. ואמרת שאחרי האסון הזה בעצם לא נשאר לך כלום. לא חושבים על איזה סוג של פעולת אמון כזה? תראה,
אני זה לא כך עניין אותי הדבר הזה. יש כאלה אנשים שניסו למשוך אותי בקטע הזה של להגיד בוא תשמע, אנחנו ננסה להפעיל את כל הלחץ שיטפלו בכל האנשים האלה וללכת לעשות לובי וללכת כאילו לנקום ולחפש איפה. אני בקטע הזה, את האמת, לא יודע, זה תכונה שלי, יכול להיות, אני לא אומר, אני תכונה שלי שאני אמרתי תשמע, מה שהיה היה, זה לא יעזור לי ללכת ולחפש את הנקם. אני מה שהמטרה שלי זה להשקיע את כל כוחותיי ולצמוח מחדש, ולהתגבר על מה שקרה לי, כי זה לא יעזור. כאילו מה, זה היה יעזור? הרי שהתקשרו אליי אחרי כמה ימים וכמה חודשים ואמרו לי חיסלנו, והתקשר אליי איזה אלוף הפיקוד, מתקשר אליי ואומר לי שמע, רוצה להגדיר לך בשורה משמחת שחיסלנו את המחבלים. אז בסדר, זה משמח, ואמרתי ישר כוח, תודה רבה לכם. אבל זה לא שאמרתי וואו איזה כיף, זהו עכשיו אני מסודר, סגרו את העניין. זאת אומרת, זה נכון, זה טוב, זה חשוב שחיסלו אותם, אבל זה לא מה שיעזור לי. זאת אומרת, זה לא יחזיר לי אותם, מה שנקרא. לא יודע אם זה שינה, זה עשה לי טוב. תראה, אין ספק שאם הם היו חופשיים זה הרבה יותר קשה. זאת אומרת, בכלל אם הם היו עכשיו משתחררים עם העסקות וזה, זה היה מציף את הכל, היה עוד יותר קשה. ברוך השם שחיסלו אותם, וחיסלו את המתכננים שלהם וכו'. אבל אם אתה שואל אותי באופן אישי, אם אני תכננתי משהו ואני הייתי שותף וזה פעיל, לא, אני לא... אני באופן אישי, אני לא אומר שזה דבר שלילי לחפש את הזה, אבל אני באופן שלילי לא התעסקתי עם זה יותר מדי. לקחתי את כל הכוחות שלי כדי באמת להתרומם ולצמוח מחדש. איך אתה מוצא שמחה? וואו, שאלה מצוינת. אתה יודע, אני אחרי האסון הזה הלכתי כמעט לכל הרבנים שאתם יכולים לדמיין, האדמורים, הרבנים הראשיים, כאילו לא היה אדמור אחד מהאדמורים הגדולים, האדמור מגור והאדמור מ... לא היה הרב עובדיה יוסף, האדמור אחד, כאילו כולם ומקובלים, ולא, לקחו אותי לכל המקומות. בקיצור, וכולם אמרו ככה נחמה וזה גזירה שהקדוש ברוך הוא גזר, אנחנו לא יודעים מה יהיה, קרחו אותי וכו'. אחד המפגשים הכי משמעותיים שלי היה עם הרב מרדכי אליהו. אני נכנס, הייתי כמה חודשיים, שלושה אחרי האסון, כמובן עם חברים, נכנסים לרב מרדכי אליהו. אני נכנס מולו, זה היה לפני החג, ואיך הוא אומר לי? הוא אומר לי דבר כזה, עכשיו אתה צריך לשמוח. אני מסתכל ככה, אמרתי, הסתכלתי על השמש, שהמשמש שלו, שחשבתי שאולי הוא טעה, אולי זה מישהו אחר כאילו נכנס, מה זה להגיד לי אמירה כזאת, אתה צריך לשמוח? אז אני עזתי, אמרתי לרב, הרב, איך אפשר לשמוח? לפני חודשיים, הבאתי את כל המשפחה שלי, איך אפשר לשמוח? אומר לי, והיית אך שמח. המשמעות הזאת שאמר לי הרב מרדכי אליהו, שזה נראה בהתחלה תמוע, אבל זה יסוד. יסוד מאוד חשוב שאני אימצתי אותו. אדם במקרים כאלה, קל לו מאוד להיכנס לייאוש, להיכנס לעצבות, שלא תוביל אותו לאף מקום. אני נפגש הרבה פעמים עם אלמנים, אלמנות, שעוברים כל מיני חוויות לא נעימות של אובדן בעלים או ילדים וכו' וכו', ומבקשים ממני להיפגש עם האלמן או האלמנה כדי קצת לדבר איתם. ואני נפגש לפעמים עם אנשים שאומרים לי, תשמע, מאז האירוע אין לי שמחה, אני לא מסוגלת ללכת לאף אירוע, אני כל היום בבית, אני מדוכאת, אני לא מצליחה להרים את הראש, אני לא מצליחה לשמוח. עכשיו זה מוביל אותך לאיזשהו מקום? ההפך, ההפך, זה רק מוריד אותך ומוריד אותך יותר ויותר. אז נכון, זה קשה, אבל אתה מתאמץ. כתוב, יעבדו את השם בשמחה. אומרים חז"ל, מה זה יעבדו את השם בשמחה? שמחו, מה זה? שמחה, תשמח. יעבדו את השם בשמחה, לפעמים זה עבודה קשה. צריך לעבוד קשה כדי לשמוח.
אני זוכר כשאני הייתי הולך, לפעמים הזמינו אותי אחרי זה לברית, הייתי סנדק פה, הייתו, מזמינים אותי, בר מצווה של חבר, אני הולך אחרי 3 חודשים, 4 חודשים, הולך לסמכות, מותר, מתחיל ללכת. ואני הולך ו... כולם מסתכלים עליי, מה אני אעשה? יש ריקודים, רגע, כולם מבטים אליי. האם הוא יקום לרקוד או לא יקום לרקוד? האם הוא בעצבות? מה הוא עושה? ואני, המצב שלי זה רק לקבור את עצמי ולחשוב רק קדימה והקושי הגדול הזה של לראות שמחה אצל מישהו אחר ואצלי. אבל אתה עבדו את השם בשמחה, זאת אומרת אתה קם ואתה מתגבר ואתה נכנס למעגל הרוקדים ורוקד, ולאט לאט לשמח את עצמך, לאט לאט מתרומם ונכון, ושמח וממשיך לשמוח. אז נכון שלא מעכשיו אתה בהיי ואתה מאבד את כל הזה וכל הזמן שמח, יש רגעים עצובים, יש רגעים של כאב, עד היום אנחנו כמעט 8 שנים אחרי, יש רגעים של משברים, יש רגעים של בכי, יש רגעים של קושי. לא סיפרתי לכם השבת, כל השבת הייתי עם הילה, זה לא היה פשוט, זה לא הייתה לי שבת פשוטה, שבת של כאב. כי לחשוב שהבת שלי בת 18, שאנו צריכים לדבר איתה על שירות לאומי, על חופה, ואני רואה את החברות שלה הרי שהיו איתה בכיתה ביישוב מסתובבות, והן כאלה גדולות כבר שמחפשות כבר שירות לאומי, כאילו, וקשה, כואב לך בפנים מאוד, אבל בסדר, הלאה, וממשיכים הלאה ומתקדמים. אבל הנושא של היסוד של השמחה הוא דבר שהוא בלתי אפשרי בלעדיו. ואני חושב שזה מה שהרב מרדכי אליהו נתן את הצבא, זה הדבר החשוב ביותר לדעתי, מה שאני קיבלתי מכולם. אין איזה רגעים בחיים שאתה צריך לקבל החלטות, פעמיים לפני שחז וחלילה, כאילו, למה לעשות שחז וחלילה לא... לא יקרה שוב. ברור, אין ספק, החששות תמיד קיימים. תראה, שאני חושב, אני משתדל להדחיק את זה עד כמה שאפשר, זאת אומרת, אז מה, אז אני לא אתן לאשתי היום לנסוע לאף מקום עם הילדים כי אני חושב שיקרה להם משהו, כאילו, אין סוף לזה, זאת אומרת, אתה פותח בריבונו של עולם ואומר, צריך לחיות חיים נורמליים. אתה, נכון שלפעמים אתה אומר לעצמך, אז לא, אז בואו נתכנס בבית ולא נעשה ככה ולא יותר מדי נשקיע, כאילו, אנחנו צריכים לשמור על עצמנו, אבל אתה לא יכול לחיות ככה, זה בלתי אפשרי. זאת אומרת, צריך לסמוך על ריבונו של עולם. כן. לא, אתה. אפשר להמשיך להאמין שאלוקים רואה בכלל, כאילו שאתה מבטוח בו, לא מבין את זה. שמע, אם זה היה פשוט, אז כולם היו מאמינים. אני באמת, באמת, אני כבר, ברוך השם, אני מאמין בריבונו של עולם, למרות שמה שהוא עשה, ואני יודע שהוא איתי במשך כל הזמן. וכשאני אומר, אתה יודע, השאלה הזאת, דרך אגב, שאלה שתהיה שאלה אחרונה ברשותכם, אבל שאל אותי בדיוק את השאלה הזאת איזה כתב ממש אחרי השבעה, ערוץ 10 אם אני לא טועה, בשידור ישיר, בא אליי, אמר לי, נו מה יהיה הלאה? ואני אומר לו, לא יודע השם, הקדוש ברוך הוא יעזור וכו'. אז הוא מסתכל עליי ואומר לי, אתה מבין מה שאתה אומר? הקדוש ברוך הוא זה אותו אלוקים שאתה אומר עליו, שהוא הרג לך את כל המשפחה. ואני לא יודעת מה לענות, זו שאלה לא פשוטה. ואז הקדוש ברוך הוא שם לי את הדברים בפי אולי כנראה. אמרתי לו, נכון, הוא לקח לי אותם, אבל גם הוא נתן לי אותם. והיו לי 12 שנים באמת של אושר ושמחה. אושר של בית מלא, ויש כאן אנשים שלא זוכים גם לזה. אז להסתכל על ריבונו של עולם רק על הצדדים הקשים שנגזרים עליו בעולם, זה בסדר, זה נכון, זה נותן לך תהיות וקשיים להאמין. אבל אם אתה מסתכל גם על הכוס המלאה ולהסתכל על הדברים החיוביים ולאותו משקל, אתה יכול להגיד לריבונו של עולם תודה רבה. טוב, שהקדוש ברוך הוא לא ינסה אף אחד בעולם. הסיפור הזה
דוד, זה איפה שאתה אומר שאתה אדם פשוט, אתה יכול להגיד על עצמך. אנחנו, אני בכל אופן מאוד יושב, משתהה, וכל שאלה שאחר פה שואלים, אני שואל את עצמי, וואי, מה הוא יענה עכשיו? איזה תשובה אפשר לענות? כל מיני שאלות כאלה קשות, והעוצמה,